אני רון פיירמן מאתר ג'ירפה, והיום אני רוצה לדבר על הנוט 8. אני אתחיל במאפיין הכי בולט שלו, העט החכם. הוא באמת, זה ה-S8 פלוס בכלל של סמסונג. S8 פלוס של סמסונג, נוט 8, אני אתחיל ב-8 בשביל לראות את ההבדלים. הם מאוד מאוד דומים, ו... עולה השאלה, למה בכלל לקנות נוט 8? מי שרוצה ירוץ לסוף הסרטון, אני אגיד כבר, בעיקר בגלל העת, אבל בואו נתחיל מבחינת המאפיינים. הנוט 8 טיפה יותר גדול וטיפה יותר צר, עם הנוט ארוך יותר, כמעט באותו גודל, ושוקל 20 גרם יותר. מבחינת המסך, המסך הוא ברזולוציה של, לא רזולוציה, סליחה, בגודל של 6.3. אינץ' לעומת 6.2 אינץ', אותה רזולוציה, שמי שרוצה לדעת זה 1440 על 2960, גורילה גלאס 5 לשניהם, מאוד מאוד דומים בגודל. המעבד בפנים אותו מעבד, הגרסה שמגיעה לארץ היא 8895 האקסינוס, כאשר הזיכרון הפעלה הוא 6 גיגה בייט רם בכל נבחי האחסון שמגיע לנוט, בעוד שב-S8 פלוס, הגרסת ה-64 גיגה מגיעה עם 4 גיגבייט רם, אבל מעבר לזה הם מאוד דומים. המעבד הגרפי, אותו מעבד הגרפי, המאלי G71 בגרסה שמגיעה לארץ, כך שמהבחינה הזאת הם מאוד מאוד דומים. מעבר לזה, מיקומי הכפתורים די דומים, די זהים, למעט החור למטה של העת, זאת אומרת, בפיזיקה הם מאוד מאוד מכשירים מדומים. היכן הם שונים? כפי שאמרתי, דבר ראשון בעת, כמובן שזה המאפיין המאוד ייחודי של הנוט, ובמצלמות, המצלמות הראשיות, ב-S8 יש לנו מצלמה אחת של 12 מגפיקסל, ובנוט 8 יש לנו שתי מצלמות של 12 מגפיקסל, שהן זהות מבחינת הנתונים, הן מאוד זהות. מבחינת תוצאות עבודה, הנוט מביא טיפה יותר אפשרויות צילום, בין היתר לדוגמה, כי יש לו זום אופטי של כפול 2, מה של ה-S8N. זאת אומרת, במצלמות הן... שיפור המצלמה הקדמית, מצלמת הסלפי, היא מצלמה זהה, 8 מגה פיקסל. הבדל נוסף הוא הבדל הסוללה. ותתפלאו, בנוט יש לנו סוללה של 3300 מיליאמפר, בעוד שב-S8 יש לנו סוללה גדולה יותר, של 3500 מיליאמפר. מוזר, כי אתם מצפים שכאן יהיה לנו סוללה יותר גדולה, אבל מבחינת שימוש, די השימוש... סביר, זאת אומרת, אותו דבר, זה לא שמרגישים שבנוט יש יותר מה-S8, יום עבודה מלא, כיף לעבוד איתו, לא הרגשתי שב-8 פלוס יש יותר זמן עבודה מה-Note 8, אבל על הנייר הנתונים טיפה יותר לטובת ה-S8, אבל זה לא מורגש בשורה התחתונה. עוד הבדל הוא הבדל של המשקל, כפי שאמרתי, הנוט טיפה יותר גדול וטיפה יותר שוקל של 20 גרם יותר, שוב, לא יודע למי זה משנה, כמה זה משנה ה-20 גרם הזה. וכמובן, עכשיו אני ניגש לשוס של הנוט 8, מה שאין ב-S8 פלוס, זה העט. העט החכם, הסטיילוס שיש, וכאן בא היתרון הכי גדול של הנוט. העט שופר עם הרבה יותר יכולות. ההרגשה שלו, זאת אומרת, מספיק שאתם מתקרבים למסך, הוא כבר תופס. הדיוק, החדות, זה עת שתענוג לעבוד איתו בהשוואה לעתים אחרים שעבדתי איתם, וגם בהשוואה לדורות הקודמים של הנוט. זה באמת היתרון הכי גדול, ומי שמתרגל וזוכר שיש לו עת להוציא ולרשום תזכירים ולצייר ולגזור והמון אפשרויות שיש, זה נותן, זה כלי עבודה פנטסטי. מי שמשתמש עם הנוט ולא מוציא את העת, אני לא מבין למה. בשביל זה הנוט נולד ונועד לעבודה עם העת. מעבר לזה אין יותר מדי הבדלים. אז עכשיו, אחרי שעברתי על כל ההבדלים, נשאלת השאלה, נוט 8, S8. למה? בואו נתחיל בשורת המחיר. הנוט יקר יותר מה-S8, ואני לא אכנס למחירים המדויקים כי זה משתנה מיום ליום, אבל זה סדר גודל של 20% יותר, אפילו יותר מ-20%, טיפה יותר מ-20%, זאת אומרת, הנוט יקר יותר, מכשיר יקר יותר. אז האנשים באים שואלים, מה לקנות, S8 פלוס או נוט 8? זה מתחיל ונגמר בנושא של העת. תשתמשו בעת או לא תשתמשו בעת. מבחינת הנתונים הם מאוד דומים. בואו לא ניכנס לקטנות של 20 גרם או מצלמה או מה שזה לא יהיה, כי הבדלים בעיניי
בעיניי ובניסיון האישי שלי, הבדלים זניחים. מה ההבדל? ההבדל הוא בעת. אם אתם חושבים שאתם צרכני עת והולכים להשתמש עם העת, קנו נוט, זה שווה את התוספת, כי העת מביא לכם הרבה יותר תוספת עבודה, וזה ממש כלי עבודה, אבל למי שמנצל את זה. אם תקנו נוט, ובחיים לא תוציאו את העת ותשכחו, אז אני לא רואה טעם לשלם 20% יותר מה-S8, פלוס, רק בשביל להגיד, קניתי נוט, כי אין יותר מדי הבדלים. רוצים לעבוד עם העת וחושבים שתשתמשו, קחו את הנוט, זה מצדיק את התוספת. לא הולכים להשתמש בעת, קחו את ה-S8. אז זה ה-S8 פלוס, וזה ה-Note 8 של סמסונג. אני הייתי רון פיירמן מאתר ג'ירפה, עד לסקירה הבאה, תהנו. ואנחנו מקווים שנהנתם מאוד סקירה שלנו. אם כן, אז נשמח אם תעשו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, תירשמו, או לייק בפייסבוק, או סתם תעקבו אחרינו, נשתדל להביא לכם כמה שיותר סקירות מעניינות וטובות. מאתר ג'ירפה.